מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, האנשים להם חיכינו בהגשת איריס לונדון זולטי, כאן אצלנו ברדיו החברתי הראשון. אנשים להם חיכינו, הגיעו כבר לכאן, קרן אור מתוך ענן, מראה שבא הזמן, כמו פרחי הבר, על פני שדות שלפים, יודעים כיצד לשלוח עם הרוח עוד זרעים. הם לוחשים ערבות ומבקשים קרבה, בנחת מכינים עוד מקום לאהבה. חיבור נבנה מרגע של כנות, ושביל צדדי מוביל אל יופי ופשטות. אנשים חולמים, בוראים אפשרויות, מוצאים ביחד דרך וכוח לשנות, כמו גשמים רבים באים נאספים. ברור להם ולנו, יקרו דברים טובים. אחר צהריים נעים לכם, אנחנו ברדיו חברתי הראשון, שבוע ראשון שככה הסגר קצת נפתח ומתחילים לחזור לשגרה, ואני כל כך כל כך שמחה להיות פה ולראות שאתם צופים בנו ולהגיש לכם את התוכנית הזאת. האנשים להם חיכינו, תוכנית שמפגישה אתכם עם אנשים שחולמים ועושים למען החברה בישראל. נמצאת איתי היום אורחת מקסימה, ושיש לי גם חיבור אישי כלשהו לסיפור שלה, ואני מאוד מאוד שמחה שהגעת, הדר, הדר קס, שהקימה את ארגון חמניות. אני שמחה להיות פה, תודה. ואנחנו נשמע ממנה גם על הארגון ומה הביא אותה להקים אותו, וגם מה אתם עושים. ונתחיל בזה שתספרי לאנשים שצופים בנו, שיאזינו או מאזינים לתוכנית הזו, מי את? טוב, אז אני אדר, אני בת 20, אני גרה בהוד השרון, חיילת בין היתר. כשהייתי בת 14, אבא שלי נהרג בתאונת דרכים, ואחרי זה גם תספרי על הקשר האישי שהיה לכם. נכון, אני רוצה לספר שהכרנו, למדנו יחד משפטים עם אמיר, אמיר קס, והוא קנו בתדמה כשזה קרה. זאת אומרת, זה היה טראומה מאוד גדולה לכל מי שהכיר אותו, והיה איש רב מעשים ורב, יודעת, ככה איש משכמו ומעלה. אז אני זכיתי להיות הבת שלו 14 שנים, וכשהוא הלך, חשתי באובדן, ומעבר לזה חשתי שאין שום מסגרת שנועדה לתמוך בי. אין שום מקום יהודי שאני יכולה ללכת אליו שיעזור לי להתמודד עם... היית בת 14 כשהוא נהרג? הייתי בת 14. הוא נהרג בתאונת אופניים, נכון? אבא שלי נהרג בתאונת אופניים, כשהייתי בת 14. הוא רכב על אופניים ומישהו פגע בו. רכב על אופניים ומסעית פגעה בו. ולא הצלחתי למצוא שום מקום שיעזור לי. ממש אף אחד, וחיפשתי, והמשכתי כרגיל ללכת לבית ספר, וחייתי את חיי כביכול מאוד מאוד כרגיל. שתוך כדי הייתי בדיכאון ולא הצלחתי למצוא שום מסגרת שתעזור לי, המשפחה יש שלי. יש לך עוד אחים? יש לי עוד שני אחים. שני אחים. צעירים ממך, את הבחורה? לא, אני הכי צעירה דווקא, יש לי אח ואחות. Okay. אחותי הלכה בדרכו של אבא שלי, עורכת דין, ואח שלי חייל, ואימא שלי שתומכת ומסייעת לנו והיא פסיכולוגית. מכירה אותה היטב גם, כן. שהיא אישה משכמה ומעלה לגמרי. לגמרי.
ובעצם חיפשתי לי סוג של מסגרת שתעזור לי עם התחושות שלי, כאשר בבית ספר ממש התעלמו מהרגשות שלי ומהתחושות שלי, הייתי מנסה לדבר ולא כך היו מתייחסים, גם המון מתוך מבוכה אישית, כן. והבנתי שמה שקורה לי קורה לעוד יתומים ויתומות בארץ. כעבור שנתיים הצטרפתי לארגון ליד, אם את מכירה, אז ארגון, כן. לארגון לפיתוח מנהיגות. נכון, של צעירים, של בני נוער. נכון, ודרכו הקמתי את חמניות בעצם, שכיום אנחנו עמותה היחידה בארץ שנותנת תמיכה ליתומים. מדהים. זאת אומרת, דרך זה היה איזה פרויקט שם בתוך הארגון, בתוך ליד, בתוך התוכנית הזו. בדיוק, ואז אחרי שנגמרה התוכנית, הבנתי שיש פוטנציאל נורא נורא גדול, שודרה לנו כתבה גדולה בערוץ 10, ופנו אלינו מאות הורים ויתומים בעצמם, על מנת שנסייע להם, והבנו שיש פה פער נורא גדול, בין המוחלשות של יתומים המון פעמים, לבין כמה שהחברה הישראלית תספק להם, החברה הישראלית גם ממשלה, אבל גם העובדה שאין אף עמותה חוץ מאיתנו שמסייעת, תפסה אותנו בתדהמה, וזהו, כיום אנחנו באמת הארגון היחיד שמסייע ליתומים. זה ממש מקסים ומדהים בעיניי, והאמת שבגלל זה הקמתי את התוכנית הזאת, כדי לתת במה לאנשים שפשוט רואים איזשהו צורך, ואת פה באת מהסיפור האישי שלך, וזיהית פה איזה לקונה, איזה צורך שלא, אין לו מענה, במגוון העמותות הרב שיש בישראל, נכון? פתאום הבנת שלדבר הזה אין מענה, ויש צורך מאוד גדול של אנשים בטח לשתף, תספרי לנו אחר כך מה אתם עושים. ובעצם יכולת להגיד, טוב, אני אמצא לי איזה פסיכולוג, ואני אדבר איתו, ואני אתגבר על האובדן האישי שלי, ואני אמשיך הלאה בחיים שלי. אבל בחרת לקחת את זה לעשייה הרבה יותר רחבה ומשמעותית, וזה זה משהו שנורא מרגש אותי באופן אישי לשמוע, ובטח מבחורה כל כך צעירה, זאת אומרת, בת כמה היית כשהתחלת את כל הדבר הזה? הייתי בת 16 כשהתחלתי את חמניות. זה נורא מרשים. אני, מצד אחד, כאילו אני נורא, נורא מתחברת להמון פעם אנשים פוגשים את יזורים, מה, איך עשית את זה ואיך זה קרה? איך עשית את זה, כן. ונראה לי שכולנו יש לנו איזו נקודה כזו בחיים שהבנו שאנחנו אחרים, שאנחנו, יש לנו פה חלום ושאנחנו עסוקים בלהגשים אותו, וזה בדיוק כן, זה. אבל זה לא, בדרך כלל לא קורה בגיל כל כך צעיר. אני חושב שגם הייתה לי המון המון תמיכה מהבית, וגם גדלתי באמת לדמותם של שני הורים שעושים. שעושים ושלימדו אותי שחלומות צריך להגשים, ושחלומות לא משאירים בצד, ועד היום בחמניות אני חולמת מאוד מצד אחד, מצד שני, מקבלת המון לא, כל הזמן. ברור. מתורמים, מרשויות, מהכל, מצד שני, כשיש כן, אז מעריכים אותו. מדהים. אז רגע, אז קחי אותי חזרה לתקופה הזאת, שאת בחלק מתוכנית ליד למנהיגות, מנהיגות צעירה, נכון? ואומרים לכם, תבחרו פרויקט, ואת מתוך הסיפור האישי שלך, בוחרת, איך זה התחיל? מה החלטת לעשות? אני זוכרת שישבתי עם שתי חברות טובות שלי, מהצוות שלי בליד, ואמרתי להן, תשמעו, יש פה, שאלו אותי, מה היה לך קשה בחיים? יש עליו כזה שמחפשים איזשהו פרויקט, שאלו אותי מה קשה לך. כן. אמרתי להן, אחרי שאבא שלי נהרג, לא מצאתי כלום, לא מצאתי אף מקום שיהיה שם בשבילי שיעזור לי. מה זה אומר אף מקום שיהיה שם? הייתה לי פסיכולוגית, עדיין יש לי פסיכולוגית, שהיא מדהימה אותה אחת דרך אגב. יפה. אבל הבנתי שזה לא בעיה פרסונלית. זה היה מה שליד פתח לי בראש, ההבנה שמה שקורה לי... זה רחב. זה רחב, ורחב מאוד. הרי לי, אנחנו כיום בחמניות מדברים על שני דברים. הראשון הוא שבאמת אנחנו מטפלים המון פעמים בנערים שהסיכויים שלהם להגיע למצבי סיכון הם כפולים. יש קורלציה ישירה בין יתמות לבין, לאחר מכן, בין יתמות לא מטופלת, בין זנות, סמים, התמכרויות. יש ממש קורלציה ישירה שבוחרים בכוונה, את יודעת, לא לשים אותה בכותרות, כדי שלא יצטרכו להוציא עליה אחרי זה עוד כסף ממשלתי, כזה או אחר. אוקיי. וכי לא רוצים לפתח פה עוד אוכלוסיות סיכוניות, אבל בעצם מה שאנחנו רואים כיום בבתי כלא, במוסדות להפרעות אכילה, במוסדות גמילה, הם יתומים. חלק ניכר מהם יתומים. חלק כפול ממה שיש יתומים באוכלוסייה בסוף. מה שאני יודעת, זה בעיקר גם יתומים מאבות. גם יתומים מאבות, נכון? למרות שלצורך העניין זנות זה המון פעמים יתומים, יתומות מהם. ואני חושבת שאתה, בעצם כשהבנו את זה, פתאום אמרתי לעצמי, וואו, לי לא היה סיכוי להיות נערה יתומה, כי יש לי את אימא שלי ויש לי את המשפחה שלי, והייתה לי פסיכולוגית. קיבלת תמיכה. קיבלתי תמיכה. אבל יש כאלה שלא מקבלים. אבל יש כאלה א' שלא מקבלים, ובית את התמיכה השנייה שחמניות נותנת, שהיא פשוט קבוצת השווים. ברור. החברות הכי טובות שלי היום הן יתומות, שהכרתי בחמניות. וואו. רגע, אבל קחי אותי עוד, אני רוצה לחזור לרגע הזה שאת מחליטה ללכת על זה. את מדברת עם החברות, הן אומרות לך מה הקושי שלך בחיים,
זאת אומרת, הקושי הוא שאבא שלי נהרג בתאונת דרכים, ואין לי מסגרת, אין לי מסגרת שתכיל את את הדבר הזה שקרה לי. את הדבר הזה ואת ההשלכות שהוא יוצר. כן. אני חושב שהמון פעמים מסתכלים על יתמות, או בכלל על אירועי חיים, בתור נקודה. ואני חושב שכל דבר הוא צובע אותנו, צובע את האישיות שלנו, באופן שהוא מרחיק לכת על כל אחד מתחומי החיים. לגמרי. ואז את מחליטה לעשות מה? ואז אני מחליטה שדבר ראשון אני יוצרת קבוצה ליתומים ויתומות בהוד השרון, בעיר שלי. אוקיי. לראות שזה קיים, לראות שצריך את זה, לראות שזה עובד, ואני זוכרת שבהתחלה... איך עשית את זה? א', ממש פחדתי שיצחקו עליי, זה הדבר הראשון שאני זוכרת, שכאילו וואו. אמרתי לעצמי, אני הכי חשופה בעולם, זה גם חמניות התחיל מתמונה שלי, יש את ידיעות השרון, אז ידיעות השרון צילמו אותי לכתבה, וזה התחיל מתמונת שער שלי, אחרי שלא סיפרתי לאף אחד על חמניות, יום אחד אני מגיעה לבית ספר, מישהי תופסת אותי בכניסה, עשה לי, נותנת לי כזה צ'פחה על הגב, אני מסתכלת עליה, אמרת לה, אלן, וזה אומרת לי, ראיתי אתכם בבוקר על השער, אמרתי לה, מה השער? ראית לי, לא יצא לך לראות, אמרתי לה, את מה? ואז הלכתי לבית קפה, וכולם עוצרים אותי, כי זה כאילו, יודעת, יום שישי ועיתון והכל, ואז פתאום יצאתי מזה, כאילו פתאום יצאתי מהארון עם הסיפור עם אבא שלי, אמרתי לעצמי, וואו. וואו. אני, ואז הבנתי משהו שפתאום לימים הולך ונהיה בולט יותר, שהייתי היתומה הראשונה שסיפרה את הסיפור של יתמות, שהוא לא שכול צבאי, באופן שהוא אמיתי ושהוא כנה, ושאומר גם לנו יש קושי. גם ליתומים שלא איבדו את אחד ההורים שלהם בקרב או במלחמה, יש קושי. נכון. ויש מורכבות. אז יצרת הקבוצה הזו, איך עשית את זה? בהתחלה לא כך רצו לבוא. אבל איך פנית? איפה הכרת? איך פנית? הגעתי באיזשהו שלב בתיכון שלי, כבר התחלתי להסתובב, אמרתי עצמי, טוב, אני הולכת ליצור את זה מהחברים הקרובים שלי. גייסתי יתומים מהשכבה שלי, משכבת... שפשוט ידעת הסיפור שלהם. שפשוט ידעתי את הסיפור שלהם, הייתי בכיתה י' ב', הלכתי גם כמה שכבות מתחת, אמרתי, נביא את הילדים ואת בני נוער היתומים שאני מכירה. ואז פשוט אמרתי, אוקיי, ילדים יתומים לא יגיעו אליי בעצמם. אני פשוט הולכת לעבור ולשאול אחד-אחד אם הוא מכיר ילדים יתומים. נכנסתי לכיתות בבית ספר שלי, אמרתי להם, תקשיבו, אתם מכירים ילדים יתומים? איזה אומץ. ואז הם אמרו לי, כן, אנחנו מכירים אחד-שניים. כל מי שאמרו לי מי, לקחתי את המספר. עכשיו, בהתחלה הם גם חששו לתת לי את המספרים. ואז אמרתי להם, תנו לי, אני רק אתקשר, אציג את עצמי. התקשרתי, הצגתי את עצמי, ואז קבעתי פגישות עם כל ההורים של הילדים האלה, אחד-אחד. הייתי בת 17, והם הסתכלו עליי בשוק מצד אחד. זה שני אמרו לי, וואי, כאילו, הילדים שלנו חיכו לזה המון שנים. וואו. ואני זוכרת שהגיעה הפעילות הראשונה של חמניות, ואני זוכרת את הרגע הזה שאני פתאום רואה עוד ילדים יתומים כמוני, וחברה הכי טובה שלי לימים, הייתה חונכת מרמת השרון, שקראה את הכתבה שסיפרתי עליה, והגיעה. אדר, ועשית את זה בלי שום ידע מקצועי כמובן שלך. הייתה לי... אולי אמא שלך, מי ליווה את כל הדבר הזה? א', עד היום, דרך אגב, יש פרופסורית אחת מבר אילן שהאמינה בנו כבר בתחילת הדרך, ועד היום היא מלווה אותנו, כיום זה כבר הרבה יותר רשמי, אז היא מייצרת לנו מחקרים של מדידה והערכה, כדי שנוכל לשלוח... לתורמים. לתורמים ולקרנות והכל. והפסיכולוגית של... מה שמה? ליאורה פינדלר, אם היא שומעת, אז היא... היא תשמע. אז היא תשמע, והיא אישיות אגדית. וואו, אבל באמת כשאתה מתחיל, אז מגיעים, נכון? מגיעים אנשים טובים. מדהים. וזה כל כך מרגש. והייתה את הפסיכולוגית של אותו הסניף שהאמינה בי. איזה סניף? בסניף בהוד השרון. כיום יש לנו כבר כמה סניפים, ואני אספר עוד שנייה על מה היינו אז, מה אנחנו היום, אבל... אז בעצם הייתה את הפסיכולוגית של הסניף הזאת, שנורא האמינה בחמניות, במה שזה נותן, וממש בנתה איתי את התכנים מאפס. בנתה תכנים מקצועיים ל-25 מפגשים לילדים ובני נוער יתומים, ובנינו אותם ביחד. אז זה התחיל מסניף בהוד השרון? כן. של כמה ילדים יצלח לגייס בפעולה הזאת? 20. 20? וואו. מכל מיני שכבות גיל? מכל מיני שכבות גיל, שבעצם... ומה אמרתם? תבואו ביום שלישי, יש פגישה ראשונה. זה, האמת שזה לובה בחודשיים של הכשרות, משהו כזה. מה זה אומר? הבני נוער אצלנו הם חונכים, יש לנו כמה, כיום יש לנו כמה תוכניות לעמותה, מה שאני מדברת עליו כרגע נקרא חמניות נעורים, משם התחלנו, גם הנעורים שלי אפרופו. כן. ובעצם כשהתחלנו אז, וגם היום, לכל ילד יתום אצלנו יש חונך שהוא בן נוער יתום, וביחד הם עוברים פעילויות קבוצתיות אינטראקטיביות, שאותה מרכזת אדמיניסטרטיבית שהיא יתומה, ומדריכות אותן מדריכות שהן יתומות, כאשר כל המטרה היא בעצם לעשות הנגשה של טיפול. ילדים ובני נוער לא רוצים להיות מטופלים המון פעמים. נכון. אז בעצם כל מה שאנחנו עושים זה הנגשה טיפולית. יש כלומר? ממש,
לצורך העניין, כותבים מכתב, עושים הצגה, שרים שירים, וביחד... איזשהו עיבוד של הדבר הזה. בדיוק, עיבוד, שבעצם נועד מצד אחד לייצר להם רשת תמיכה, מצד שני, למנוע מהם להגיע לאותם מצבי סיכון. אז אנחנו עובדים על תפיסה עצמית נשלטת, ואנחנו עובדים על דימוי עצמי וביטחון עצמי, ועל בנייה של רשת תמיכה, שדבר נורא נורא חשוב לכל מי שחווה מצבי משבר. בעצם אנחנו מוציאים אותם המון פעמים ממצבי סיכון. מדהים. תקשיבי, זה באמת ממש דבר לא יאומן מה שאת עשית. עושים, זה לא רק אני, זה רבים. אנחנו נשמע עכשיו שיר. ואחר כך ניכנס ככה, נצלול פנימה לכל העשייה שלכם, ונשמע קצת יותר לעומק את מה זה עושה, ומה מראים הדוחות מחקר שעושים לכם. בסדר? מעולה. מה תבחרי לשמוע? האמת שאם אנחנו מתחילים בתחילת הדרך, כן. אז קחי לך זמן של יציאת חירום. אוקיי. היה שיר, ביום שאבא שלי נהרג, ראיתי בת 14, ופייסבוק אז היה טירוף, וחברה הכי טובה שלי פרסמה באותו יום שיר בפייסבוק, את קחי לך זמן של יציאת חירום, ומאותו יום זה... זה השיר שזכור לי של היום הזה, ואני נורא אהבת אותו. וואו, אני מצמרמורת. אז זה השיר. אנחנו נשמע אותו. קחי לך זמן יציאת חירום. קחי לך זמן הכאב הזה יחלוף מהר, אני מבטיח, זה רק זמן ונשכח. ואין עניין, את הסתיו הזה בדמעות גדולות למרוח, ותמיד מעונן. ואיך לומר כל הזמן את בין לבין ולא בדיוק ברור לך מה לומר שהפוך, וכל דבר מבלבל ומאופל מחיב, זה לא נראה לך לקבל זאת בנימוס. אז בואי נצעק ונלך אל המקומות ששם טבעי הרעש ואף אחד לא נרגע, והתשוקה להישרף מבלי למות זה כישרון לדעת, ואהבה, אהבה. ואיך לומר כל הזמן את בין לבין ולא בדיוק ברור לך מה לומר כשהפוך, וכל דבר מבלבל ומאופל מחיב, זה לא נראה לך לקבל זאת בנימוס. הכאב הזה יחלוף מהר, לא כל כך, אה? תלוי, ביום ובשעה. מלווה אותך, אני מניחה, הסיפור הזה. מצד אחד מאוד, ברמה האישית, לקח לי המון שנים להפריד את חמניות מהאבל האישי שלי, כי זה גם תהליך, כי אתה פתאום נכנס ואתה מספר סיפור, וצריך להיות סיפור מאוד מסוים, ואתה, פתאום יש פה איזה פער כזה. נוצר איזה נרטיב.
מאוד. בטח שאת יצרת אותו. נכון, ואז פתאום לומדים להפריד. לבל האישי, ואני חייבת להגיד שבסוף, בסוף יצא פה מתנה מאוד גדולה, ואני בטוחה, התחושה הזאת של המוות של אבא שלי, באמת יש משמעות, עושה אותי שמחה כל יום מחדש. מדהים. אז מי שמצטרף אלינו עכשיו, נמצאת איתי ידר קסה המקסימה, שהקימה ארגון, אנחנו לאט לאט מתוודעים אליו בשם חמניות, שנועד לטפל ביתומים, ילדים יתומים, שהם לא יתומי צהל, ואבא שלהם או אמא שלהם לא נפטרו בנסיבות הירואיות או מטופלים על ידי גורמי הביטחון. ומתוך הסיפור האישי שלך, קמת עמותה שנותנת איזשהו בית, איזשהו מענה לילדים שחיים עם היתמות הזו. סיפרת שהתחלת בעוד השרון, אספת ילדים בבית ספר, ממש נכון, איתרת אותם והקמת שם הקבוצה, ואיך זה גדל? אז ככה, א', אני אגיד ש... איזה כיף זה שיש זמן לדבר, וזה לא רעיון של כמה דקות, ואז כאילו אפשר... לא, יש לך זמן. יש לך זמן, כמו ש... קחי לך זמן, כמו שהשיר אומר. ואז אפשר להאריך, אבל חמניות כבר מזמן כל כך לא רק שלי, יש לי שותפה מדהימה לדרך שקוראים לה צליל, שהיא לקחה איתי את חמניות והפכה אותו למה שהוא, ומנהלת היום את כל השטח. מה זה אומר? ממש לנהל את הסניפים ואת התוכניות שלנו. Mm-hmm. בעצם כיום חמניות זה כמה תוכניות. יש תוכנית לגיל הרך, שמטפלת ביתומים בגיל הרך. Wow. יש תוכנית שנקראת חמניות נאורים, שזה מה שאנחנו דיברנו עליו. ויש שתי קהילות ליתומים בוגרים, יתומים בוגרים משני ההורים ויתומים בוגרים מאחד ההורים, שמנהלות אותן נשים מקסימות חזקות. מה זה אומר קהילות? קהילות זה קהילות פייסבוקיות, שגם נפגשות בחיים האמיתיים, ובעצם נותנות תמיכה ליתומים משני ההורים ומאחד ההורים. ביחד בשתי הקהילות יש לנו מעל, יש לנו כמה מאות אנשים, לפי דעתי מעל 500. וואו. ויתומים בגיל הרך ונערים, אנחנו מטפלים במעל 100 משפחות, בחמישה סניפים. מרחבי הארץ. כן, יפו, באר שבע, כפר סבא, עוד השרון, תל אביב. ומתכננים עוד להתרחב, כאשר המטרה שלנו זה להוות ארגון גג ליתמות. לדבר על יתמות, לייצר חקיקה בקשר ליתמות. אנחנו נותנים מיצוי זכויות ביחד עם משקת עורכי הדין, מיצוי זכויות ליתומים, והמטרה שלנו היא באמת להוות ארגון גג, ולהתחיל לייצר פה מקום ליתמות במדינה הזאת, ליתמות אחרת. מדהים. אז מה עושים בגיל הרך, למשל? בגיל הרך זה טיפול מותאם, טיפול דיאדי אישי, של בעצם של ההורה שנותר, ובשיתוף עם הילד. בעצם ילדים שאחד ההורים שלהם מתים כשהם בגיל הרך, הם ממש מוגדרים בטראומה. נכון. לצערי, כי באמת אין... טוב, אתם יודעים, התעסקת בגיל הרך הרבה שנים בעצם. כן. אז לצערי, באמת, זה ילדים ש... הסביבה לא מרגישה בנוח המון פעמים להסביר להם מה קרה על ההורה, והילדים ממש... פשוט נעלם. ההורה פשוט נעלם, והילדים חושבים שההורה הזה עומד לחזור. וזה פער נורא גדול, ובעצם ילדים שלנו עומדים ומחכים לאחד ההורים שלהם בדלת, ימים, שעות, כי ההורה שנותר לא יודע להסביר להם מה קרה בעצם, וזה ילדים שגדלים בנטישה נוראית. מתוך המקום הזה, שהם באמת חיכו להורה, שפשוט לא הגיע, ופשוט לא יגיע יותר. אז מה, יש לכם פעילות שבועית בדיילות האלה? כן, זה פעילויות שבועיות, כמו חמניות נאורים. בעצם אנחנו, עם כל התמיכה שלנו, עדיין תמיד נרכז את כל התרומות והמשאבים שנותנים לנו בילדים ובני נוער, מתוך ההבנה שאנחנו ממש מוציאים אותם ממצבי סיכון. סיפורים שלנו של ילדים ובני נוער שאמרו שלפני זה הם לא היו הולכים לבית ספר, או שהם לא היו מסוגלים לקום בבוקר, או שהם היו בדיכאונות ועל כדורים ו... חמניות באמת הציל אותם, וזה... זו זכות גדולה. זו זכות גדולה, וזו גם חרדה גדולה בצד השני, כי את אומרת לעצמך, כן, אני מקבלת המון סיפורים מאוד מאוד קשים. ספרי לנו. ככה, סיפור שהולך איתך. סיפור שהולך איתי? אני אגיד באופן האישי, ילדים שההורים שלהם מתאבדים, דבר שמאוד מאוד קשה. ומאוד קשה ומאוד מלווה. והידיעה שיש לנו כיום 30,000 ילדים ובני נוער שמחכים לנו, שאנחנו לא יכולים לטפל בהם. 30,000 ילדים ובני נוער יתומים משם בארץ, מתוך זה יש לנו רשימת המתנה של בערך 1,000 ילדים. וידיעה שאנחנו לא יכולים לטפל בהם, לא מסוגלים להעניק תמיכה כרגע לכולם. היום כבר הרשויות הרווחה מפנות אליכם, אני מניחה. רשויות הרווחה מפנות אלינו, הרשויות מפנים אלינו לגמרי לחלוטין. אתם מוכרים. מוכרים. והידיעה שכל יום מתארכת רשימת ההמתנה, ובתקופת הקורונה בכלל הפעיל חרדה מאוד מאוד גדולה בקרב הילדים שלנו, כל השיח על מוות פתאום, נהייתה ערנות ציבורית, והחשש לסבא וסבתא שהם היחידים שנותרו בחלק מהמקרים, יש לנו ילדים שמתומים משני ההורים,
ויש המון מצפון. אתם עובדים גם דרך פנימיות? כן, גם כן. פנימיות, וגם אנחנו מתחילים, נתחיל בקרוב שיתוף פעולה עם, עם בתי, זה לא, אין היום בתי יתומים בארץ, אבל גם בתי ילדים, וגם משפחות אומנה, כן. לתת מענה לילדים שנמצאים שם, שהם בעצם יתומים. נכון. יפה. לגמרי. והקהילות של הגדולים יותר מתנהלות יותר בצורה וירטואלית. נכון, פחות גם במפגשים. יש מפגשים, אבל גם יותר בצורה וירטואלית, וגם כל אחד כמה שהוא רוצה לקחת חלק. בעצם אצלנו הילדים יש תהליך מאוד רציף ומאוד מדיד, ועושים ועדות על הילדים, והכל מאוד, אפרופו, מאוד מטופל. הקבוצות של הגדולים כבר קבוצות יותר חברתיות, שגם כן מקבלות במידה ורוצים איזשהו ליווי מקצועי. כל עוד, אפרופו, זה אני תמיד אומרת בשקיפות, כל עוד אנחנו כעמותה לא שמים על זה משאבים כלכליים, כי בסוף יש לנו מטרה למנוע מאותם ילדים ובני נוער להגיע למצבי סיכון, אבל אנחנו באמת, זה קהילות מדהימות, קהילות של הבוגרים שלנו. הן, וגם אני שמעתי ממך קודם שבאמת יש קודם את ההצמדה הזאת. זאת אומרת, שתמיד יהיה איתך מישהו שבעצם מבין ללבך, חונך או מנטור, אני לא יודעת איך אתם קוראים לזה, אבל נכון שאתם מצמידים לבני הנוער ו... נכון, בכלל יש לנו שלושה עקרונות לעמותה שתמיד מלווים אותנו. כן. עקרון הראשון זה העקרון ההוליסטי, שאנחנו נטפל בילד לצורך העניין, אבל אנחנו גם נטפל בהורה של הילד, בקבוצות לצורך העניין, אפרופו קבוצות יהודיות. אני מניחה שגם משפחות זה כמה ילדים. נכון, משפחות זה כמה ילדים, ובעצם אנחנו הבנו שאם לא ניתן את התמיכה הזאת להורה המון פעמים, באיך מטפלים הילד, איך מדברים עם הילד, איך עוברים את העיבוד עם הילד, אז לא נוכל לסייע. אז בעצם דרך ההורה, הוא הסוכן שינוי של הדבר. בדיוק, לגמרי, בדיוק, אנחנו גם משתמשים במילה סוכן שינוי, אז מצוין. העיקרון הדיאדי, שאומר שזה... אני מניחה גם שההורה שנשאר, הוא צריך המון תמיכה. כן. מן הסתם, כן. וגם זה תמיכה שהם לא מקבלים. הם יכולים לקבל תמיכה כאלמנים ואלמנות בהרבה מקומות, אבל אין אף פעם תמיכה בתור הורה לילד יתום. הבנתי. אז זה מההקשר הזה, העיקרון הדיאדי שאומר שתמיד אתה גם מטופל וגם מטפל. זאת אומרת, אם אתה, אפרופו, בנוער, אז אתה גם חונך ילד בעצמך, אבל גם חווה ליווי על ידי המדריכים. אם אתה מדריך של הקבוצות שלנו, אז גם יש לך ליווי על ידי רכז הסניף והפסיכולוג או העובד הסוציאלי המקצועי, וגם אתה בעצם חונך את הילדים. זה מצד אחד, ומהצד השלישי, הליווי של חמניות... אני שומעת אותך מדברת, ואני פשוט המומה. אני אומרת, איך את גייסת עובדים סוציאליים ופסיכולוגים? איך עושה את זה ילדה בת 18? איך מקימה את כל המערך הזה? זה פשוט מופלא בעיניי. כשרוצים, עושים. כשרוצים, עושים. כן. ככה אמא שלי, אני גדלתי בבית, אפרופו עם כל ה... טוב, רואים פה לפי הצבע של השיער, גדלתי בבית מאוד סובייטי בגישתו. של אם רוצים, אז אין אף אחד שיעצור, ואם רוצים, אז מצליחים. וכן, יש אבל פה... איך את מראיינת, איך את בוחרת, איך עשית את זה? א', יש המון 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 תמיכה מקצועית בתוך המניות, יש לנו פרופסוריות שמסייעות לנו ועוזרות לנו, ויש לנו מערך מקצועי שלהם. או שפשוט הם הגיעו. גם חלקן הגיעו, וגם נחצה המון זמן חיכו לזה בתחום של היתמות. יש כמה פרופסוריות בארץ בנושא של יתמות, שרק באמת רוצות לסייע לנו, כי באמת חיכו לזה המון שנים. אנשים שנתקלו במקרים, פסיכולוגים, פסיכולוגיות שנתקלים במקרים מזעזעים, ושנים חיכו שיהיה משהו כזה. שיהיה מענה. כן, שיהיה מענה, שיהיה לאן להפנות, ופתאום יש, אז נורא נורא רוצים לקחת חלק, ונורא רוצים לעזור, ונורא רוצים לסייע. וגם זה שהבנת שזה צריך להיות מקצועי, זאת אומרת שזה לא תנועת נוער. כן, לא, זה לא תנועת נוער, גם אנחנו תמיד, אפרופו עם הילדים והבני נוער, אף פעם לא נפעל בימים של תנועת נוער, מתוך השאיפה שלנו שהילדים שלנו דווקא יהיו הרבה יותר חברותיים, שילכו גם לתנועת נוער, וגם לחוג, וגם לחמניות, שיהיה להם כמה מסגרות כל הזמן. ובעצם, כן, אז אנחנו לא תנועת נוער, אנחנו מאוד עמותה, אבל אנחנו... עמותה מקצועית וארגון מקצועי. כן, שמאוד, שהתפיסה שלנו, מה שאנחנו נהיה, זה בעצם את הארגון גג ליתמות. מדהים. אני מניחה גם שיש למידה כל הזמן, וצמיחה, ושינוי, כן. והתאמות לפי מה שאתם רואים שצריך בשטח. כל הזמן, כל הזמן. בגלל זה אנחנו מייצרים מדידה וערכה, גם אוניברסיטת תל אביב, גם אוניברסיטת בר אילן, שנרתמו לעזרתנו ברמות... מה רואים במדידה וערכה, למשל, תני לי, אנחנו... שאתם מודדים? אפרופו, באמת אחד הדברים שאנחנו ממש פרטנו את המנגנונים שמרכיבים הגעה למצבי סיכון. כל אחד מהתחומים. ואז אנחנו בעצם מדדנו אותם וראינו איך אנחנו מסייעים לילדים ובני נוער להגיע מנקודה א' לנקודה ב'. רואים את היכולת שלהם לעזר בסביבה הקרובה שלהם, ברשת התמיכה שלהם. רואים את היכולת שלהם לעזר בהורה שנותר, במידה ונותר, או באפוטרופוס, או בסביבה.
רואים פה ממש... בעצם אתם מכוונים אותם לזה. כן, אנחנו מכוונים אותם גם לעזר בנו כעמותה, כמובן, מצד אחד, מצד שני, תמיד אנחנו אומרים בסוף, אתה גדל ואתה נמצא באותו בית. לא משנה כמה אני אעזור מהצד, וכמה אני אהיה טובה, וכמה העמותה תיתן מענה טוב, וכמה יהיו לו חברים. בסוף גדלים באותו בית, נכון. ובסוף צריך לעשות את השינוי בתוך הבית. וזאת המטרה. זה אחד המיקודים שלנו חד משמעית. בנוסף, ללהוציא אותם חזקים יותר. בסוף זה שילד, לפני שבועיים, דיברתי עם חונכת בחמניות, בסניף תל אביב, והיא ממש אמרה לי, התחלתי את חמניות, לא הייתי מסוגלת לחשוב, אמא שלה נפטרה מסרטן, לא הייתי מסוגלת לחשוב על אמא שלי. היום אני פותחת את הוואטסאפ ליד חברים שלי מהכיתה, ומקריאה להם הודעות מאמא שלי, אני לא מתביישת יותר. התביישה. כן, והמרכיב פה של הבושה הוא מרכיב מאוד גדול. כי בסוף, גם בימי זיכרון, אנחנו כל הזמן שומעים את זה מהחונכים שלנו, שהם הולכים מקובצים, כי אין להם מקום בתוך הנרטיב הלאומי המון פעמים. כן. ופתאום, לא רק שאין בושה, אני נכנסתי לסניף של הוד השרון לחמניות, ושמעתי שם כמה ילדים שצוחקים, והסתכלתי, אמרתי, על מה הם צוחקים, ואז אחת הילדות אומרת לילד השני, מה, גם לך יש תקפי חרדה, גם לי היה, מה זה אחרי שאבא שלך אומר, כן, וואי, זה אחרי שאמא שלי מת, כאילו, והייתי בשוק. פתאום אפשר לדבר על זה. על איך מדברים על התקפי חרדה, חשבתי על זה שאני מכירה אנשים בני 40 ו-50 שמסתירים את זה ומתביישים בזה. ואיך יש פה שני ילדים ל-12, 12 ו-16, ומדברים על זה. וזה לא בושה. מדהים. ממש. מה נשמע אחרי התקפי החרדה? ממש, ובקלילות כזה, ו... מדהים. נשמע עוד שיר? יאללה. מה בא לך? אפשר את עוד ניפגש על אריק איינשטיין, לא יודעת למה, האמת הוא פשוט שיר שאני נורא אוהבת. שיר נהדר. בא לו הלילה ושקט עכשיו, געגוע לראות לחבק אותך, מה שעובר בי זה יותר ממילים, יש כאן הכל אבל אין אותך, עד שוב עוברת ימים לא קלים, איך את שומרת ומה עם החיוכים? מה את חושבת? זה קשה במילים. יש כאן הכל, אבל אין אותה. עוד ניפגש ויהיה לנו טוב. זה יהיה בקרוב קרוב. זה קרוב, קרוב. מה לספר לך, וזה רק מכתב? מה לתאר לך, ואיך לעניין אותך? מה לספר לך, לא מוצא לי מילים. יש כאן הכל, אבל אין אותך. בקרוב קרוב שנינו ביחד יהיה לנו טוב, אל תדע
אני יושבת פה ובאמת כל כך מתפעלת ממך. אני, את רואה, אני כולי ככה נרגשת ממה שעשית. זה באמת כל כך לא מובן מאליו. ואמרת לי שדווקא את מרגישה שהאתגר שלך עכשיו, כאילו שלקחת את זה לאיזה מקום מסוים ועכשיו להביא את זה לעוד ליגה, להעלות את זה לרמה ארצית ולהפוך את זה לארגון של הגדולים, כמו שקראת. זהו, אני ממש, כשהתחלתי את חמניות... אני אמרתי שלא שאלתי אותך למה קראו לזה חמניות. כי אנחנו מאמינים שזה התהליך שאנחנו מעבירים את הילדים, שאנחנו מראים להם את השמש, את הילדים, את הבני נוער בכלל, ושזאת המטרה שלנו בעצם... בגלל השמש. להראות להם, ללוות אותם, להראות להם את השמש, ואז הם זורחים לבד. מדהים. וזה שלהם, והם לוקחים את זה כתהליך שלהם לחיים. מדהים. שהם יהיו השמש. כן, שהם יהיו השמש על עצמם. מדהים, אז כן, אז התחלת להגיד על להפוך את זה למשהו ברמה ארצית יותר, וארגון גג. אני חושבת שאני כשהתחלתי את חמניות, וגם בכלל עכשיו המון פעמים, אומרים לי, וואי, את נורא צעירה, את נורא מקסימה, את נורא חמודה, ויש פה איזה פער שאני כל הזמן אומרת, אני אחלה, אני צעירה, הכל טוב, אבל אנחנו, כן, גם חמודה, אבל כן, יש פה את האתגר של גם המון פעמים. שיקחו אותך ברצינות. גם שיקחו אותי ברצינות כי אני צעירה, גם כי אני חושבת שאנחנו בעולם, אפרופו, מאוד פטריארכלי, ואני חושבת שיש חשש מאישה צעירה שלא מפחדת להגיד את דעתה ולעמוד על שלה, ומקביל גם לחייך ולהיות אחלה ונחמדה, אבל כאילו, אבל גם באמת להיות עם הדרישות ועם האסרטיביות ועם הכנות. הדילמה הקבועה שלנו. הדילמה הקבועה שלנו כנשים לגמרי, שנחסכה למין הגברי, אז זה כיף לכם שהיא נחסכה מכם באיזושהי צורה. לא מתחלפות איתם. לא מתחלפות איתם לגמרי. ובעצם כן, אז פה יש את האתגר של... של פתאום, של להיות מוסד, של לנהל עמותה, של כמה שבהתחלה אמרו לי, וואו, וזה מקסים, את עושה עבודה נורא טובה וחיובית, ואז גם פתאום כועסים עלייך וצורכים עלייך, ואת לא עונה על הדרישות שלך מול עצמך ושאנשים אחרים, וכמו כל דבר. התמודדות. כן, ללעשות דברים. יש רגעים שאת אומרת, מה הייתי צריכה את זה? לא, מה הייתי צריכה את זה, ויש רגעים שנראית לעצמי, וואו, אני במסלול אחר. מהחברים שלי. חברים שלי כולם מתכננים עכשיו טיול. וטיול לא יהיה לי בשנים הקרובות. יש לי טיול אחר פה בארץ. צריך מסע. יש לי מסע אחר פה בארץ. אני חושבת שבעיקר המסע של חמניות זה המון פעמים, מצד אחד מסע של המון ביחד. מצד שני גם מסע של המון שונות, כי זה בודד לעמוד לבד בראש של ארגון, בכזה גיל, בכאלה דילמות, עם מה שאני רואה שחברים שלי עושים, מה שאני רואה שאני עושה. שמון שונות במסע הזה. מהחבר'ה בגילך? מהחבר'ה בגילי. איך באמת התגובות של החברים? מצד אחד, יש לי חברים שהרווחתי אותם בזכות חמניות לגמרי. כן. ומהצד השני, יש לי גם חברים שאיבדתי בדרך. למה? זה נושא שקרוב לליבי מאוד. כי המון פעמים קשה לפרגן, בקנות. וזה, הייתה אחת הקפות הגדולות שלי בדרך הזו. זה הלחיץ. אני יכולה רק, אין לי אלא להזדהות. זה הלחיץ הרבה חברים שלי. אני יכולה להגיד שהיו כתבות... עמודי השאר. כן, היו הרבה כתבות מפרגנות, ומי שנשאר, נשאר, וחבר אמת. באמת, הרווחתי את החברים שלי מחדש, וגם היו כאלה שהפסדתי ואמרו לי שזה גדול עליהם. בדרך זו אחרת. לא, גם ממש היו כאלה שאמרו את זה בדרך הזו. כן? כן, שזה קשה, אני נורא מבינה את זה. אנחנו גדלים מעולם שמלמדים אותנו להיות בו תחרותיים מגיל אפס, והחברות... משווים מגיל אפס, על אף שכל אחד והמסלול שלו והדרך לגמרי. שלו, ועל אף שגם המון פעמים באמת לא רואים את הקשיים. מי שרואה אותי מצטלמת לשער איפשהו, נכון. חושב שהגעתי לשער ושהכל נוצץ, ואין הבנה שבסוף אני עובדת 19 שעות ביום. עם אחריות. עם אחריות גדולה. עם מחויבות. כן, וקושי גדול המון כן. פעמים. דיברנו קצת על המקום הזה שאת מוצאת את עצמך שהמון אנשים אומרך לא, ולהתגבר כן. על זה, נכון? כן, יש, אני חושבת שאני מקבלת לא פרופו מהרגע שאני קם בבוקר. ממש. אז איך למדת להתגבר על זה? זה מעניין אותי באופן אישי. אמא שלי, אמא שלי, המודל שלי לחיקוי. אוקיי. יש לי אח שהוא דיסלקטי דיסגרפי עם הפרעת קשב, ו... וכל החיים אני תמיד הייתי תלמידה טובה כזאת, שלא צריכה מאוד להתאמץ, רק מתמטיקה הייתי על הפנים, אבל אפשר לא התאמצתי, ואח שלי כל הזמן אני מקבל ציונים גרועים, ואמא שלי תמיד הייתה אומרת לי בתור ילדה, את תקבלי ציון אחד גרוע, זהו, את תשברי, את לא מכירה את זה. וכל השנים נורא חיכיתי לקבל לא, פתאום לא להצליח, ואז בלא הראשון,
אני זוכר, יושבתי מול תורם, אמר לי, לא אומרים לא. את ממש הולכת לתורמים. ממש יושבת מול תורמים, אחד על אחד, קובעת פגישות, מגיעה, מרפקים, בלגנים, הכל. אמר לי לא, ואני זוכרת איזה שוק שזה עשה לי, ואני זוכרת שכאילו הסתכלתי אחרי זה, הייתי בהלם, בהלם ממש, ואז הבנתי שני דברים, ושאני אומרת אותם לעצמי, עד היום, ממש באמת, לפי עתי 12 פעמים או 15 פעמים ביום. הראשון הוא שכרגע אתה בנקודה הכי נמוכה, שברגע שאתה בלא, אז אתה הכי נמוך, ומפה באמת רק צומחים. והדבר השני, שאני המכשול היחיד של עצמי. שאם אני אמשיך לקבל כל לא כזה, ולתת לו להשפיע עליי, ולתת לו לקבוע לי, אז אני הופכת להיות האויבת של עצמי. ולזה אני לא מאפשרת. מתי את מתחילה להעביר סדנאות? פשוט יש לך את כל התורה. שלמדת אותה, you walk the talk, עשית את זה בדרך שלך. כן, ממש... בדרך שלי עם המון תמיכה, המון ליווי. חושבת שזכיתי במשפחה חד פעמית. תומכת ומלווה. כן, וגם מאבא שלי בדרכו שלו. אני בטוחה שהוא מין... לגמרי. אני חושבת שאני... כמו בשיר של אהוד בנה, עם מלאכי... ממש. איזה קטע שאתה אומרת, זה ממש אחד השירים אפרופו שממש יושבים לי כן. בהקשר הזה. מלווים את צעדיך. ממש מלווה את צעדיי. שומר עלייך. ואני אגיד עוד משהו, כי אני באמת מאוד מאמינה ברוחניות. אני חושבת שגם ההורים שלך מניות של הילדים שלנו מלווים אותי. אני ממש מרגישה שעם השנים וואו. אני מקבלת המון המון מענים אנרגטיים והמון תמיכה. אני חושבת שיש הרבה הורים למעלה שמודים, לא רק לי, לכל הצוות שאנחנו... עושים את העבודה הזאת. שאנחנו עושים את העבודה ושומרים הזאת. ושומרים על הילדים שלהם. כן. שהם השאירו פה בצער רב. נכון, ואני חושבת שאני באמת מרגישה מאוד עטופה. כמעט 90% מהזמן אני מרגישה שהולכים איתי את הדרך הזאת המון אנשים. וואו, זה פשוט מקסים ומדהים, מדהים. אם את רוצה עוד להגיד תודה לתורמים, אני לא יודעת באמת איך גייסת כל כך הרבה תמיכה ותרומות, זה הקטע הכי הכי קשה בעמותות. זה הקטע הכי קשה בעמותות, ועכשיו במיוחד תקופת הקורונה, אנחנו גם כעמותה במשבר כלכלי. איך זה באמת משפיע עליכם? מאוד מנסים שזה לא ישפיע עלינו, מעבירים לילדים פעילויות בזום. החשש הכי גדול שלנו היה בעצם שהילדים שלנו בעקבות הקורונה, שהם גם ככה חווים לחצים מאוד מאוד גדולים בבית, וזה גם ככה הורי יחידני, או שבכלל אין הורים, ואז גם הפרנסה בסימן שלה, והילדים שלנו הגיעו למצב עקה, שזה סטרס מאוד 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 גבוה, ואמרנו שאת הפעילות אנחנו לא מפסיקים בשום אופן, וגייסנו והצלחנו להעמיד את כל המשאבים שלנו בזום, ולהיות איתם מהלך כל שבוע, שוב פעם, בזמנים קבועים, באותו ליווי שהוא קבוע, ויש לנו חשש מאוד גדול מפני שנה הבאה, כי העולם הכלכלי עכשיו בסימן שאלה מאוד גדול, ואנחנו ברור, תוהים... בתורמים. ואנחנו תוהים לאן אנחנו הולכים, ואנחנו חוששים לא להצליח לסייע לכל אותם... אלפי ילדים שמחכים לנו. שמחכים, את אומרת שיש עוד waiting list והכל. של, כן. אני רוצה לשאול אותך בשלב הזה, את כאילו פה קורונה, אבל את באמת עוד כל כך צעירה, ואני בטוחה שנכונו לך עוד, וואו, כמה דברים לעשות, אבל מה החלומות שלך? איפה את רואה את עצמך בעוד 5 שנים, 10 שנים? יש לי חברה הכי טובה שלי, היא עובדת בעמותה שנקראת Vegan Friendly. אוקיי. ואנחנו כל הזמן מדברות על זה שכל אחד נולד עם המאבקים שלו. ממש, אלה שיש לו בתוך הבטן, אז המאבק שלה זה מאבק בעלי החיים. והמאבק שלי זה רווחה. אני נולדתי... עובד סוציאלית. גם עובד סוציאלית, וגם נולדתי נורא מתנצלת בהקשר הזה. אני זוכרת שבתור ילדה הייתי רואה הומלסים, והייתי נכנסת להתקפי בכי של שעות, וההורים שלי ממש לא מבינים מה קורה לי. ואז באיזשהו שלב הגעתי, עשיתי שנת שירות בבית ילדים לנוער בסיכון. וואו. והם גרמו לי להבין שזה מה שאני הולכת לעשות בחיים האלה. אז אני אומרת כל הזמן, אני נשארת בעולם של יזמות, חמניות, זה ממש לא, העמותה הראשונה שלי, ממש לא האחרונה שלי. אני הולכת... יזמות חברתית. כן, יזמות חברתית, הקמה של עמותות, עשייה של עמותות. זה מצד אחד, מצד שני, אני רוצה אפרופו ללמוד, אז אני הולכת לעשות תואר ראשון כללי בבר אילן, שמאגד בתוכו כל מיני מיומנויות, בעיקר של מדעי החברה, ואני רוצה לעשות דוקטורט ב... וואו, כבר את יודעת שאתה... וואו, כן, כי אני רוצה במינהל ומדיניות ציבורית, כדי להיות מנכ"לית משרד הרווחה. זה החלום הגדול שלי. לא פוליטיקה, אני לא מאחלת את זה לעצמי. אני הייתי רוצה שתהיה שר הרווחה, שרת הרווחה. אני מאוד מבינה, אני גם הייתי רוצה, אם זה לא הכולל פוליטיקה. כן, אני לא רואה את עצמי עובדת. את בצד של העשייה. אני פשוט לא רואה את עצמי עובדת 50% מהזמן על לשמור לעצמי את הכיסא, כאשר אני רואה מחדלים, אני רואה כאב,
אני לא בטוחה שאני אחזיק, שאני אצליח, אבל אני יודעת שרווחה זה הכיוון שלי בחיים. מדהים. שזה מה שבאתי... זה הפשן שלך. זה הפשן שלי, לעזור, לגמרי. לעזור למי שצריך לעזור. גם, אבל גם, אבל גם באמת כי אני מאמינה בזה. אני חושבת שגדלתי בבית עם הרבה מאוד פריבילגיות, ועם הורים שתמיד חינכו אותי, שצריך לתת כמה שיותר וכמה שאפשר, וזה המסלול שלי בחיים. לפחות להתתה. וואו, אני, מה זה רוצה לעקוב? מה זה רוצה שתעדכני אותי? אני אעדכן, אל תדאגי. על כל התקדמות ועל כל דבר. אם יש לך עוד משהו לספר, עוד משהו להגיד, כי הזמן שלנו הולך ומתקצר, אז אם תרצי עוד להגיד משהו, אני, הייתה לי התרגשות מאוד מאוד גדולה לארח אותך, ולשמוע את הסיפור הזה, שהוא באמת יוצא דופן, את יודעת את זה. שזה לא, לא מובן מאליו. גם שככה שבחורה כל כך צעירה, ואת הצורך הזה שזהית מעצמך, ולקחת ועשית עם זה משהו כל כך משמעותי, זה פשוט יוצא דופן ויוצא מהכלל. תודה רבה. וזה כיף גדול שבאת. ואני אגיד שכיף להיות פה, נורא כיף להתראיין ככה לעומק, שבאים ושואלים ומחפשים ורואים אותך, ולא את המאחורה, לא את התחושה של הרייטינג. לא, לא, פה, זה לא העניין פה. יופי, אז אני מאוד מאוד נודה לך שבאת, וכל הכבוד. תודה לך. לעמותה הזו, אני התרגשתי מאוד מהתוכנית הזו, ומה תרצי לשמוע לסיום? האמת שאני אגיד, יצא לי להתוודות בזה בפני חברים רק מתישהו לאחרונה. אני פותחת כל בוקר, מאז שאמי פלמור, שהייתה מנכ"לית משרד המשפטים, הודתה בזה בפרסיה וציטטה את עומר אדם במודה אני. אני הפסקתי להתבייש בזה שזה אחד השירים האהובים עליי בעולם, כי כאילו, כל פעם שהם דוברים איתי, אומרים לי, מה, מודה אני של שמאיר אריאל, בורטו החטות הכי אוהבת? אני אומרת, לא, דווקא של עומר אדם, אז אומרים לי, מה, את הכי נראית אשכנזיה, ואז אני פותחת דיונים ושאני גם שומעת מזרחית וזה. אבל מודה אני, שיר שאני שומעת אותו כל בוקר, כל בוקר אני בוכה, והוא כמה דקות הראשונות שלי ביום להגיד תודה על זה שאני פה, כרגע, עושה, נהנית. בטוב. תקשיבי, אין לי מילים כבר. תודה. תודה לך. מודה אני שבאת, ואני גם אולי אתחיל את היום שלי עכשיו עם עומר אדם במודה אני. זה, תקשיבי, את חייבת. נראה לי, שזה יכול לעזור. אין עליו. אין עליו, כן, האמת שכן. תודה, אדר, היה לי מה זה כיף. תודה לך. תמשיכי לעשות טוב. מודה אני כל בוקר שהחזרת את נשמתי, מודה אני על בגד שנחת על גופי, שלא יהיה לי כאן, אתה שומר עליי. מודה אני כל בוקר על האור, על עצם היותי, מודה אני על לחם שנחת לשולחני, שלא אהיה רעב, שלא אדע כאב. על אין ספור חיוכי מודה אני, על כל כישרונותיי ועל כל שיריי, את כולם אקדיש לך. דע לך, דע לך, שמודה אני לך. אצעק לך, אדיר שמך, אליך אקרא יה, לך חיי, לך ליבי, ותודתי. מודה אני כל בוקר על כוחי, על אבי ועל אמי, מודה אני על גשם שנתת בשדותיי, לדאוג לאוהביי, נתת לי חיי. מודה אני על שפע וברכה, על המשפחה, כל כולי רק בזכותך. דע לך, דע לך, שמודה אני לך. Yeah.
כישלונותיי מודה אני על אכזבותיי פחדיי ומכשוליי הם כולם לטובתי אין אחר בלימי רק לך